שלום. שלום. ערב טוב. ערב טוב. מצוין. נעים מאוד, שמי מלכה חיה שיר. אני באתי לתאר לכם את הדירה מאנרגיות שליליות. פחדים, כעסים, כאבים, מחשבות. אני מודרכת על ידי האנרגיה של הצדיקים, הרמב"ם, חונה מעגל לבן איש חי. עכשיו אתם גם יכולים לנצל את זה שאני פה ולשאול שאלות לגבי הזוגיות. מה הייתם רוצים לדעת? את פוחדת לשאול? לא, לא פוחדת. אז אבל את לא? אני נהנית מאלמנט ההפתעה, אני לא אוהבת לשים את הדברים הסובסטנציאלס שלי. וואי. כשיש אנרגיות לא קלות, אז הם מפעילים את האנרגיה דרך הגוף שלי. אאו! פתאום נכנסה מלכה. עולם המחשושות וכל המכשפות. אני בהתחלה הייתי מלכה. מי זאת לעזאזל מלכה? וואו. אין מה לעשות, יש דברים שלא מתעסקים איתם. אתה רואה, לא היינו צריכים לדבר על מלכה חיה בסרט. או. עכשיו אנחנו עושים סיאנס? אולי. ואת אמרת שאני לא יודע להיות רומנטי. אולי זה אבא שלי בכלל. מלכה, תחזירי לנו את החשמל, בבקשה. אתה רואה, רק דיברת טובות? בבקשה. אז תודה, מלכה.